תקשיבי, אנחנו מבינים אחד את השני. מהמתנות כבר. אנחנו מבינים אחד את השני. עכשיו, אני מסביר לך את התהליך. בעיקרון, בסוף הדרך, צריכה לעשות היפוך. מה זה אומר היפוך? את צריכה להגיע למצב שאת נהנית מהחיים. מה זה אומר נהנית מהחיים? זה אומר, מצליחה ליהנות מהחסרונות. זה נקרא ליהנות מהחיים. נערה. כן, למצוא דרך כלשהי, לתמרן בין החסרונות והיתרונות שיש פה בעולם. כי זה מחליש את הרצון שלך? מה? זה מחליש את הרצון שלך? מה זה הכוח של הרצון? האפשרות שלה ליהנות מהרע, זה מחליש את הכוח של הרצון שלה עליה? כן. למה? כי אם היא לא יודעת ליהנות מהרע, לא, אם היא לא יודעת ליהנות, אז הרצון הוא רק רע. אבל אם היא יודעת ליהנות, אז הרצון הוא גם טוב. עכשיו, גם היום הוא גם טוב וגם רע, אבל אני אומר שהוא יהיה טוב גם כשהוא רע. תבין, אני רוצה להסביר לך משהו. חשבתי על זה היום, אני אגיד בעבודה. אני רוצה להסביר לך משהו. תהני מהמצב, אין, את חייבת ליהנות מהמצב. יפה, ואיך? פשוט מה שעשיתי זה... לא, איך ליהנות מהמצב אבל? אז בדיוק. אז אני אסביר לך. לא יצא. אז אני אסביר לך. מה? אתה יודע מה עשיתי? שחררתי אותה בבית. לא, אבל איך? מישהו עכשיו היא מתלוננת שבעבודה קשה לה. עשה, אז אתה מסביר. איך היא יכולה אבל לרצות את זה? איך אני? אתה לא מבין. עכשיו אומרים לה... אבל היה בלחץ. למה לעבודה אותו? אבל מה, אבל זה... רגע, שנייה. רגע, קודם כל אנחנו עובדים מסודר. אבל זה לגרום לה לא לסבול מזה. אבל אנחנו רוצים שהיא תהנה מזה. אוקיי. אז יש לך להתאמין את זה. לא, זה לא לסבול מזה. לא לסבור. אבל אם שהיא תהנה מזה, שהיא תהנה מזה. אבל השאלה יכולה תוך כדי מה... בוא ניתן דוגמה. נגיד שעכשיו באים ואומרים לך, תקשיבי, את הוחלט שאת מקבלת תוספת 100,000 שקל. שמחה? יפה. עכשיו אומרים לך, את הוחלט שאם את לא מסיימת את העבודה הזאת והזאת עד סוף השבוע, פטרים אותך, יהיה לך רע. יפה. אנחנו רוצים שכשמאיימים עלייך בפיתורים, שתהני כאילו בזכות שנותנים לך עליו המשכורת, הבנת? זה לא רק תקבלי את זה, שבחוויה, תגידי, איזה כיף. או, הנה, עכשיו יש... זהו, זה מה שאני עשיתי לעשות עם הלחץ, הרגשתי לחץ, תהני מזה. אבל איך ליהנות מזה? בדיוק, אבל זה סוג של בריחה, לא? עכשיו, סליחה. נכון. עכשיו, של מה שהיא אמרה, זה סוג של בריחה. כי זה גם לא עובד לה, איזה בריחה בכלל. איזה בריחה זה לא? זה בריחה, זה בכלל. הלוואי שזה היה עובד לה. לא, בריחה לקבל את זה. אבל זה בכלל לא עובד לה. לא עובד. עוד לעניין על הבריחה, היא בכלל לא מצליחה לברוח, היא רק רוצה לברוח. בפיסה. אוקיי. טוב, תקשיבי, מה שאני נותן לך זה טיפ מאוד פשוט. יש לך שתי אפשרויות. 3, 4, 10. אפשרות אחת זה לסבול כמו היום, ובזה נגמרו עינינו. אפשרות שנייה זה ללכת, לחזור אחורה במחשבה שלך. יש פה עכשיו שתי אפשרויות. את גם רוצה חופש וגם מוכנה להיות עבד. אם היית אומרת אני רוצה רק חופש, אז היית אומרת מעכשיו שום דבר לא ישעבד אותי. כלום. מה זה כלום? כלום, כלום. שום רצון. כל רצון שבא אומר לך אני רוצה, את באמת לא משועבדת לך. לא משנה איזה רצון. כל רצון. גם יש אש. תקשיבי, גם יש אש. בא, אומר לך תברכי. את אומרת אני לא חייבת לך שום דבר, לא בורחת. שום רצון. אוקיי? חופש מוחלט. עכשיו, את מבינה? כי רצון זה בעצם משעבד. כל פעם שקופץ לך מחשבה, תרצי, זה בעצם, תקשיבי, את לשם, את תעמדי שם. רגע, מה, אני רוצה פה, מה אתה תגיד להיות שם? מבינה? אז אם היית רוצה, אז יש לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה להגיד, אני עכשיו הופכת להיות אלוהים, ולא אכפת לי מה אני רוצה, לא מעניין אותי יותר. שמעת? לא מעניין אותי יותר מה אני רוצה. לא משנה מה. זה לא מנהל אותי יותר. אין לי מושג מה זה כן, אני אומר לך מה זה לא. אוקיי? לא קשור אלייך. עולה רצון, לא שלי, שיסתדר לבד. אתה רוצה לאכול, לך תאכל, לא קשור אליי. אוקיי? זה הכל. זה אחד. אני שם. אתה רוצה, לך תאכל. אני לא קשורה לזה. אני לא הולכת לאכול. אתה רוצה, קום. אני לא קמה. מי זה אני? לרצון. לא, מי זה אני לא הולכת לאכול? כשאת אומרת אני, למי שאת חושבת שזה את? שלי לא הולך. לא יודע. זאת אומרת אני, את מתכוונת למישהו? תקשיבי, שאת אומרת אני, את מתכוונת למישהו? יפה. אז את אומרת אותי, את מי שאני חושבת שאני, לא אכפת לי מהמחשבה שאומרת אני רוצה לאכול. הרוצה לאכול גוזרת אותו, יש אני רוצה לאכול, גוזרת. ואז לא יודע, בקטע של האוכל? אני. בקטע של האוכל?
זה אין רצון, חופש מוחלט, חופש מוחלט. זה אומר שאני לא הולך לאכול? לא יודע. זה לא אומר. אין לי, לא יודע, לא, זה אומר שאני לא יודע, אני יודע שאת לא מכפופה לשום דבר, שום דבר לא משעבד אותך. אם אני רוצה לאכול ואני הולכת לאכול, כי אני רוצה לאכול, אז אני משועבדת, עובדת, כן, מה אתה רוצה לאכול? אוקיי, לך לאכול. מה? לא רוצה. אני לא כפופה לשום דבר, גם לא לרצון של עצמי. אני לא פועלת מתוך סיבה. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות, גם לא הרצון שלי. אוקיי? אז מי יגיד לך מה לעשות? זו שאלה מעניינת. אף אחד. אז מה אתה עשית לו? אוקיי, איך יכול להיות? מה שילך, זה לא אני. אין לי מושג מה ילך. אומר, את לא הולכת יותר. מה שילך, ילך. לא קשור אלייך, את לא הולכת. עכשיו, אופציה שנייה, זה הפוך. את אומרת, את פשוט תוותרי על הרעיון להיות אלוהים. חלס להיות אלוהים. אני תפסיק עם הדאווין שלך שאת רוצה להיות אלוהים, את עבד. קבלי את זה באהבה, בהבנה, תתחיל להתיידד עם הרעיון שאת עבד. מה זה אומר? אומרים לך, קומי, קומי, שבי, שבי, לכי, לכי, תעבדי, תעבדי, לא אומרת, לא מתלוננת, לא שואלת, לא כלום, זהו. חלס. עד הסוף. כן. עד הסוף. כן, עד הסוף העיקר, כי אם תסכימי להיות עבד, ורגע, בשעה שבע תזכרי שאת בשנייה, כן. כי אם תסכימי להיות עבד, בשעה שבע תזכרי, רגע, אבל אני לא רוצה להיות עבד, עוד פעם תסבלי. לכן את חייבת לנקוט עמדה וללכת איתה לסוף או לסבול. היא לא יכולה להגיד לו תפיננת מהסבב? רגע, חכי. קודם כל, תשתחררי ממנו. רגע, קודם כל תשתחררי ממנו. אחרי שתשתחררי ממנו, עכשיו לבוא אלייך הרצון ולהגיד לך, תקשיבי, בואי תרצי כך או כך. אז קודם כל השתחררת מהקונפליקט. הסבל שלך הוא בגלל הקונפליקט, שאת גם מוכנה לסבול. ואת גם לא רוצה לסבול. אם בכלל לא היית רוצה לסבול, היית אומרת, לא מעניין אותי מה קורה, נגמר הדיון. ואת לא תסבלי יותר בכלל. ואם את מוכנה לסבול, אז מה אכפת לך שאת סובלת? תגידי, אם מוכנה לסבול, מה שיקרה לי קורה, גם לא אכפת לי בכלל. נכון? זה אותו דבר. ואת סובלת, כי את גם מוכנה להשתעבד למשהו, אבל את גם רוצה חופש. יפה. אז קודם כל, שתחררי ממנו. עכשיו, אחרי שהשתחררי ממנו, לבחור באחד... מה את רוצה? רק תבחרי. או לא אכפת לי יותר מה אני רוצה, לא קשור אלא אני חופשייה, או אני עבד, לא אכפת לי יותר, לא רוצה יותר חופש. מה שקורה, תקורה. אמרו לי, קומי, קומי, שבי, שבי, מה שקורה, קורה. לא אכפת לי שום דבר. אוקיי? עכשיו, אחרי... איך מחליטים בין שניהם? לפי מה שאת רוצה. אבל שוב, זה גם הרצון שלה קובע את זה, אז איך כאילו יכולה... זה מה שאמרתי עכשיו. טוב, אני אסביר לך, נזור. מה שאת עושה, יש פה ספר, את קוראת אותו מספיק פעמים, הוא יבחר בשבילך. אם את תצליחי איכשהו לתמרן את עצמך, לקרוא אותו ולהבין, הוא יחליט בשבילך מה לעשות בסוף. מה זה אומר יחליט בשבילך? הוא יגרום לך, הוא יתקוף אותך. לכן, את האמת, הוא ידחוף אותך לשני הצדדים בכלל. בו זמנית, תחתוך אותך לשני חתיכות, זה לפה, זה לפה, ונגמר. מה זאת אומרת, שאתה אומר לפרור בצד אחד? זה מה שמציג לך עכשיו שני, איך זה יכול להיות שני הצדדים? אמרתי, פרק אותך לשתיים, חלק אחד יהפוך למלך, חלק שני ישים עבד, וזהו. זה ייקח לך את הבחירה, אני מסביר לך, ההבנה של המנגנון, לא תשאיר לך יותר את השאלה, לא יהיה אכפת לך יותר, בכלל להיות פה. עכשיו בוא נתקדם לסיפור. אחרי שתצליחי לצאת לקצוות, עכשיו תוכלי ליהנות ממה שקורה פה. למה? כי אז את תבחרי להשתתף במשחק הזה. כשבוא עליך הרצון, נגיד לך, תקשיבי, שלא יזרקו אותך מהבית, לכי תעבדי, דוגמה. אז קודם כל יהיה לך בתוכך את המקום שאת יכולה להגיד לו מי אתה בכלל. אני לא אכפה לזרקו אותי מהבית, אוקיי? מה, אתה תגיד לי מה לעשות? אני טוב לי תמיד. אוקיי? זה אחד. ועכשיו את יכולה להגיד לו, באמת, מעניין. בוא נהיה חברים. יאללה, מה אמרת? שלא יזרקו אותי עם הבית, סבבה. בוא נזרום. בוא נזרום, ואפילו אני מוכנה לעבוד בשבילך וכו' וכו' וכו'. אני מוכנה לעבוד בתאים אחרים. אבל אז, את חובה שאת בוחרת את המשחק הזה. אני בוחרת את זה, ואת פועלת מתוך מקום שהכל טוב לך תמיד. זאת אומרת, זה לא אכפת לך. כאילו, תדמייני, עכשיו את נמצאת פה, נכון? תדמייני את כל המציאויות האפשריות. תקשיבי, תדמייני את כל המציאויות האפשריות. מה זה אומר כל המציאויות האפשריות? אסביר לך מה זה אומר. את רואה את זה פה. זה מציאות. זה עוד מציאות. עוד מציאות. עוד מציאות. עכשיו, את רואה את זה פה. זה מציאות.
עכשיו פה זה עוד מציאות, נכון? אבל זה גם עוד מציאות. כאילו, כל פיפס הכי קטן שאת מוזיזה ימין השמאל הזה מציאות. עכשיו, תמיד את כל המציאויות, דיינו, את הכל, את הכלום. עכשיו, תחשבי בראש שלך שכל המציאות האלה טובות לך באותו מידה. את לא משנה מה יקרה ברגע הבא, זה טוב לך. עכשיו, תבחרי, איך תבחרי? זה כבר לא כל כך משנה. תבחרי, אוקיי, עכשיו בא לי לזרום עם הרצון שאומר לעבוד בבוקר, אבל את לא מפחדת מה שיקרה אם זה לא יצליח, כי הכל טוב לך באותו מידה. זאת אומרת, תפעלי במקום אחר, זה בעצם מה שאני מנסה לומר. אם את פועלת מתוך שקר, שאומר, אני חייבת לעבוד, חייבת להרוויח, חייבת להצליח, אסור שפטרו אותי, אסור שאני אגור ברחוב, אסור שאני אמות, אסור שאני יכולה, אסור שיזרקו אותי וכו' וכו'. אם את משקרת, שזה נכון שאסור שזה וזה וזה, אבל זה לא אסור באופן מוחלט, אסור באופן יחסי. בדיוק, אבל אם את משקרת, אז את סובלת. לי הייתה בעיה אחרת, שלא באתי ממקום של כאילו דווקא לעשות את המקום הזה. באמת, באתי במקום הזה, מאיזה מקום? באתי ממקום שלא משנה, אני מוכנה לעבוד. מוכנה לעבוד מתוך מקום כזה שאני מודעת ש... שיהיה לי גם חיסרון, ואני מוכנה לאהוב את החיסרון הזה כביכול. אני לא אמרתי, זה אמרתי משהו אחר. שנייה, אבל מה ש... לא, אבל הגעתי ממקום כזה שבסדר, המציאות דוחקת, אני עושה משהו. כי המציאות פתחה לי את זה, את התקופה שלא עשיתי. כאילו נפתחתי... אמרה שלא הבנת, מה אמרת? המציאות דוחפת אותי. כן. אני עדיין עבד, המציאות דוחפת אותי. המציאות לא דוחפת אותי. אני המציאות, אני דוחפת את עצמי להיות בתודעה הזאת, בגוף הזה, בחדר הזה. מבינה את ההבדל? כן. כי את לא, את באמת חווית שאת המציאות יוצרת את עצמך, שמה את עצמך בגוף הזה, נותנת לעצמך את הרצון הזה ואומרת לך תתקדמי. היה לי רגע כזה. אז אם יש לך את... אוקיי, אז במקום הזה תפעלי תמיד. יפה, אבל מה שקרה שם, שהמקום הזה לא הצלחתי להחזיק אותו. הלך אותו לשלושים שלה. היו לי ניצוצות, כל דבר, כל בוקר אפילו. ופשוט הלכת, כאילו, לאט לאט, שמו עליי עוד משקולת, כאילו באתי, ואתה לי סבבה, והרגשתי את זה, והיו לי ניצוצות, עולה, יורד, סבבה. ופתאום לי מישהו עליי עוד משקולת, ועוד משקולת, ואותם תנאים, אבל... מי זה מישהו עליי? כאילו, אמסתי, נכון, אמסתי על מישהו עליי. אפילו אני לא יודעת, אמסתי, זה פשוט קרה. רגע, ואיך זה קרה שפתאום הלכת החשיבה הזאת? מה היה באותה תקופה? אנחנו יודעים מה היה באותה תקופה, לא? אז תעשי את זה עוד פעם. לא, אבל לא, לא יצא לי מזה כלום. מה יצא לי? לא, יצא לי, מה יצא לי? לא, המשקולת שעכשיו אני נמצאת, ולא הלכת לסוף. תקשיבי. איפה הייתי בדרך? אני אסביר לך. את נגעת בקיר, אבל לא הפכת להיות הקיר. כאילו הרגשת את הקיר, אבל לא נכנס לתוכו, והיית הוא ומתוכו עכשיו יצאת. לא, זה לא קרה לי. תקשיבי, בואי נתקדם קדימה. חולם על הרגע הזה. רגע, אליעד, איפה זה השתבש לי? כבר היית בו, כבר היית בו, זרקת את עצמך לפה. איפה זה השתבש לי? שאלה מעניינת, עכשיו אני אסביר לך מה לעשות. איפה זה השתבש לך? כאילו שזה כבר היה טוב וזה השתבש. כן, זה כאילו כמו שאתה אומר, אבל לא הלכתי להיות... טוב, בוא נתחיל מההתחלה. היא אומרת שהיא קשה לה מהחסרונות שיש במקום עבודה וכו' וכו'. אוקיי? הפתרון, ומה שיותר חמור זה שאת מבינה שלא משנה מה תעשית, רק מחליפה חיסרון בחיסרון. הפתרון זה להסתכל על הדברים מנקודת המבט החיצונית. אבל למוחלטת החיצונית, לא חצי חיצונית. לא, לא אכפת לי מה יקרה, ומה שמצאות רוצה אני אעשה. כי אז את חייבת להיות הראשונה בשרשרת. הראשונה חייבת להיות. אם כאילו המציאות מעלייך, אז את בבעיה. צריכה להיות הראשונה בשרשרת. עכשיו, זה על ידי הבנה, על ידי התבוננות. אם תתבונני, בסוף תצליח לראות את הדברים מנקודת המבט של הראשונה. מה זה אומר הראשונה? זאת אומרת, אני לא יודעת כלום. הראשון זה לא יודעת כלום. הראשון, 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 לא יודע כלום. מה יודע? לא יודע. הוא יודע שהוא לא יודע? לא יודע. לא יודע כלום. אוקיי, מתוכו את יודעת שאת קיימת? מתוכו רק קיימת וזהו. עכשיו, אני יודעת שיש רצון, מתעדדת איתו, הולכת לעבוד, אבל את כאילו פועלת משני מקומות, כי היום את קרובה לסוף. מה זאת אומרת קרובה לסוף? נגיד, זה נקרא, אני רוצה להצליח בעבודה. וזה נקרא להצליח בעבודה. עכשיו, את פועלת מפה, את צריכה גם להגיד אני רוצה להצליח בעבודה,
אבל גם לפעול מהמקום של אני לא יודעת כלום בכלל. לא יודעת כלום בשום נושא, בשום הקשר, לא יודעת למה אני חיה, לא יודעת האם אני חיה, לא יודעת אם יש פה קיר. אתה יודעת שאת פה קיר? אתה יודעת? מה, את לא יודעת? אני גם לא יודעת. טוב, לא משנה. יפה, או? מתחכמת. תסתכלי. עוד פעם אני אומר לך. אחד, תפעלי מהמקום של הכלום, ואז יהיה לך אופציה גם לרצות את החיסרון. לרצות אותו. איך אני... עכשיו, למה אחר כך תרצי אותו? למה אם תפעלי במקום של הכלום, תרצי את החיסרון? מהרבה סיבות. אוקיי, לא, לא זאת השאלה שלי. אבל זו שאלה מעניינת. אחד, כי פתאום תראי את היתרונות שבו. שתיים, כי תחביש שאת בוחרת אותו. כי תחביש שאת בוחרת אותו, אני בוחרת את זה. אני עדיין לא חווה את הכלום שבוחר כלום. שבוחרת המשהו. את לא חווה שאת האין שיוצר את היש. בדיוק. אני לא חווה את האין הזה. זה העניין. בגלל הגאווה. מה זה קשור? את לא מוכנה להיות כלום. את קשה לך להזדהות עם הרעיון של כלום. מה, כלום, כלום, זה היה כלום? אם מישהו עכשיו אומר לך שאת כלום, לא מפריע לך? מה? בכלל לא? לא. מה את מרגישה כלפי זה? אני הרבה פעמים מסכימה להיות כלום. יפה, אז את לא כלום. כי כלום לא מסכים להיות כלום. איך מתרגלים? מה הוא כלום? מה? איך מתרגלים שפלות? קודם כל תביני שזה לא אויב שלך. כי אם את הגדרת, זה אויב שלי, אז עכשיו יש לך יותר אויבים. כי כל מה שפוגע בך הופך להיות אויב שלך. כלום הזה שאתה מדבר עליו. כלום מתרגלים על ידי היפוכים. זה כבר עברנו. עברנו? איפה עברנו? למה כלום מתרגלים על ידי היפוכים? כי היפוכים.